Okay. Meditation must be continuous. The current of meditation must be present in all your activities. We practice meditation and work meditation. Work can go on simultaneously. אז בעצם מדיטציה חייבת להיות רציפה. A current of meditation must be present in all your activities. פה הוא מצביע על, על מצב הווייתי, כן? כי הוא, זה כמו current, איך אומרים current? זרם. כן, כן, זרם של מודעות שתמיד נמצא. זה הזרם המודעות שנמצא. אם אין זרם של מודעות, כי אני חושב שאני ישות נפרדת, ואני זה שחושב את המחשבות, זרם המודעות ממשיך להישאר כעצמי. מה שקורה, יש לנתב את המחשבה בזרימה יותר רציפה, או פנימה, כריכוז, או שאלות, או חקירה. Okay? ואז ככל שהזרם של עצמך הוא נוכח, נמצא, בכל הפעולות, with practice meditation, work can go on simultaneously. העבודה או הפעילויות יכולות להיות בו זמנית. שאלה. כן. תוך כדי מדיטציה אתה אומר לשאול שאלות בשבילו לתת לה תודעה בעצם עבודה כשהיא פעילה. לפעמים. היום נתת הנחיה כזאת נגיד. רק ברגע מסוים. כן. ואז אני מוצאת נגיד שאחרי 4, 5, 6 שאלות התודעה נמאס, והיא מפסיקה, והיא מחפשת חוויה. אבל היא עוד פעם שוקעת בחלום. זאת אומרת, זה צריך להיות משהו שהוא מתמשך יותר? כן. מה זה נמאס? אני אומרת, עכשיו את יכולה לעשות הפסקה ולנסות לחוש. עשית מספיק. לא יודע, זה סתם איזה רעיון, כן? אבל אני סתם מנסה להבין מה קורה שם בשביל... לחוש מה? עצמה? אז מי תחוש את עצמה? עכשיו? בעבר שיתפתי, היו כמה פעמים שבגלל שהמחשבה הצלה היא לא אקטיבית, לא עושה עבודה. אז לפעמים הייתי דוחף בכל מיני אינטנסיב או כל מיני מצבים. לא עכשיו עזבו את עצמכם, רק רציף כמה שיותר לעשות עבודה, אקטיבי, מנטלי. כי אם היא לא אקטיבית וחוקרת, היא חולמת. מה שקורה לך, כמה שניות. אתה מתכוון בשאלות, בהצהרות, בשאלות, ולא לתת לה מנוחה בעצם. לא, לתת לה, אם היא נחה, אל תעוררו את התנועה. אוקיי. אם החלימה מתחילה, אין מה לעשות. אם היא אקטיבית, אז במקום שהיא תחלום, יש לתת לה עבודה. אין, פשוט אין אופציה אחרת מה לעשות. זה לא, זה אין אופציה אחרת. אם הייתה יופי, אין, זה העניין.